בוקר טוב, ואנחנו שמחים שהצטרפת אלינו היום. בלא מעט מהנושאים שהכנס עוסק, בתפר בין דרג מדיני, דרג צבאי, יחסי צבא חברה, לאורך עשרות שנים, יש לך באמת פרספקטיבה על הרבה מאוד מהנושאים שאנחנו עוסקים בהם כרמטכ"ל, כחבר קבינט, מנקודת המבט בוועדת חוץ וביטחון, וכמובן לאורך כל התפקידים כמזכיר צבאי, אז מעניינת הפרספקטיבה שלך, ברמה האישית, אתה שילמת את המחיר הקשה שבנך נפל בקרב, והאחיין שלך, והשבוע גם אחיין נוסף, סרן יוגב פזי, אז יהי זכרם ברוך, וכולנו משתתפים בצערה של המשפחה שלך, בצערך. נתחיל לשוחח על פיטורי שר הביטחון. אתה קראת לכך בהודעה שפרסמת באותו ערב, אובדן עשתונות. מה הבסיס של הביקורת, ולצד זה נכנס שר ביטחון חדש, מה עם 3 העצות שאתה נותן לו עכשיו שהוא נכנס לתפקיד? הדברים נאמרו על רקע העיתוי והמניע. אפשר להחליף שר ביטחון, אם זו החלטה מאורגנת, מושכלת, יש קבינט שיודע לקבל החלטות, יש המשכיות. במציאות המאוד מורכבת שנקלענו אליה אחרי 7 באוקטובר, זה נראה כמו שאמרתי. ולעצם העניין, ישראל כץ יושב בקבינטים הרבה מאוד שנים, אני ראיתי אותו עוד כרמטכ"ל, ואני יכול להגיד, אולי בניגוד לרוח הביקורות, שתמיד גיליתי גישה עניינית, מקצועית, ובלא מעט פעמים גם עצמאית באמירות, ככה שאני ממליץ לתת לו קרדיט גדול יותר ממה שניתן לו בתקשורת. והמבחנים הגדולים בעיניי, יש לו 4 נושאים מרכזיים, יש המון. 1, זה מיקוד ומימוש מטרות המלחמה בשלב מאוד קריטי של המלחמה הזאת, בדגש על עזה, לבנון, הסיפור האיראני, מנגנוני סיום ומצב עתידי שרוצים ליצור, כשהוא נכנס לקבינט שלא עסק בזה מספיק. הנושא השני זה חוק הגיוס, שזה הרבה יותר רחב מחוק גיוס, זה למעשה הסולידריות, הערבות ההדדית והמציאות הפנימית בחברה הישראלית, עוד פעם בשעה קשה, חוק שימור צבא העם, ברית המשרתים בשעה מורכבת מאוד למדינה, שהחלטות שגויות שינבעו מקוניונקטורה פוליטית וצרכים אישיים יכולים להביא את זה למקומות שקשה לנו לדמיין אותם. המרכיב השלישי הוא להתחיל לגבש עכשיו, לזמן הקרוב, תפיסת ביטחון עדכנית של איך מתמודדים במצב הזה שנפתחו 7 חזיתות, יש סחילה איראנית לפצצה, צריך לראות איך מגבשים את זה כשנדרש סדר כוחות גדול מאוד ותקציבים שלא היו מעולם, משמעויות אזוריות, משמעויות בינלאומיות בדגש עם האמריקאים, והמרכיב הרביעי שהייתי מציע לו לעסוק זה איום שקט, זה הזחילה למדינה דו-לאומית, שלמעשה נתניהו עשה טעות גדולה מאוד בהסכמים הקואליציוניים, לקח את האורגן שפעל ביהודה ושומרון מאז 67, במצרכים פוליטיים למעשה פירק אותו, פירק את המנהל האזרחי לשר אחד, פירק את המשטרה לשר שני, והשאיר את השב"כ וצה"ל לשר שלישי. אני מתחתי ביקורת קשה מאוד על שר הביטחון הקודם, שהסכים למציאות הזאת, והמציאות שדוחפים אליה היום ביהודה ושומרון, היא מציאות של החוק והסדר הוא כבר לא משימה, סיכול טרור, צה"ל עושה את זה ביחד עם שב"כ בהצלחות גדולות מאוד, והמרכיב הנוסף שהתלווה לזה בשנה האחרונה, זה הרצון להשיב את ההתיישבות לרצועת עזה, מה שגרם לדעתי לחלק לא מבוטל מהמורכבויות, מתוך הבנה של המלחמה הזאת, יש מטרות מלחמה גלויות ויש מטרות מלחמה סמויות, שמחזיקים בהם בן גביר סמוטריץ' וחלק מרכזי בליכוד, וזה מסביר לא מעט מההחלטות לגבי חטופים, היום שאחרי סיוע הומניטרי ועוד מרכיבים נוספים, שיצרו מורכבות ויכולים ליצור עוד פעם שסע גדול מאוד, מתוך הבנה שזו לא מטרת המלחמה. והמשפט האחרון זה הדואליות שיש תמיד אצל נתניהו,
שהוא אומר, לא תושב ההתיישבות, לא יהיה ממשל צבאי, ובפועל זה קורה וזה קורה, למרות שרק לפני 8 חודשים חילק נייר לקבינט בין התקשורת הישראלית, ואמר מה הקווים המנחים, הנייר הוא פה והמציאות היא שם. אז תראה, אתה שמת פה נושאים שבעצם מאפשרים לשיחה שלנו רק 4 האלה להמשיך עד הערב, ואנחנו רוצים לגעת אבל גם בשאלות המבניות, אני אחזור למנגנוני הסיום, לקראת סוף הדברים שלנו, להתייחסות שלך על זה. אתה, יש לך הרבה ניסיון ביחסי דרג מדיני ודרג צבאי, היית בקבינטים משני הכיוונים, וגם כמזכיר צבאי בתור המנגנון התמסורת שאמור לסנכרן בין השניים. יש הרבה ביקורת עכשיו בנתניהו, שהוא בעצם, נקרא לזה, מקבל החלטות יחיד, ולא מביא דברים לקבינט. לפעמים זה גם עולה בהלימה עם העניין של מערכת הביטחון, לא להביא דברים לדיון רחב בקבינט. איך אתה רואה את נקודת האיזון שהיום מתקיימת שם, בממשק הזה? למרות שהביטחון הוא נושא מרכזי בהוויית החיים במדינת ישראל, יש פער מתמשך. הפער המתמשך זו העובדה שלמדינת ישראל לא הייתה, מעולם לא הייתה אסטרטגיית ביטחון לאומי פורמלית, שמחייבת, שמדברים עליה, שמאשרים אותה, כמו בכל מדינות המערב. הדבר השני, זה יש פער גדול מאוד בין מה שיודע ראש ממשלה, שר ביטחון, למה שיודעים חברי הקבינט. בלקחים שאחרי מלחמת יום כיפור, קיבלו החלטות בוועדת אגרנט לגבי התחום המודיעיני של ראש הממשלה. סוכם שיהיה לו עוזר למודיעין, סוכם שהוא יקבל את כל החומר הגולמי, סוכם שיהיה מחלקה במשרד החוץ, שתהיה מחלקה עצמאית שתיתן, והיום חבר הכנסת עמית הלוי מביא חוק דומה עוד פעם, שחוזר איך לא הגיע אליו החומר המודיעיני, איך אין גוף אזרחי. חלק גדול מהבעיה זה המימוש. הדבר הבא זה המורכבות של חוק יסוד הצבא, שאני מניח שמכירים אותו, שיוצר מורכבות מובנית, שאומרת שהרמטכ"ל הוא הדרג הפיקודי העליון, זאת אומרת, רק רמטכ"ל נותן פקודות לחיילים, הוא היחידי במדינה. הדבר השני, שהוא כפוף לשר הביטחון. והדבר השלישי, שהוא נתון למרות הממשלה. זה יוצר מורכבויות, שראינו אותם לכל אורך המלחמה הזאת. זה לא כמו בארצות הברית, שהנשיא הוא גם המפקד העליון, הוא יכול להוריד פקודה נשיאותית עד למטה. המצב הזה לא קיים אצלנו, ולכן יש מורכבות. היא צריכה להישען על תרבות של שיח ועל רצון לקדם אינטרסים לאומיים נקיים. נקיים אף פעם לא יהיו. ואצלנו הבעיה המרכזית, אחרי המחדל הגדול ביותר מקום המדינה, שהוציא את המערכת משיווי משקל לתקופה לא מבוטלת, לקח כמה שבועות להחזיר את המערכת רגע לשיווי משקל, לייצב אותה, להגדיר את המצבים האסטרטגיים, ליצור דפוסי עבודה, לנסות לשים איזשהו מבנה אסטרטגי, אבל הוא לא הגיע למקום שהוא צריך להיות. לאורך כל המלחמה הזאת, יש מטרה, אין רעיון אסטרטגי, אין חלופות, אין מנגנונים. אם רוצים לדון לכאורה בדברים האלה, לכאורה אומרים, אוקיי, זה תפקידו של הדרג המדיני, אבל אנחנו, ככל שדרג מדיני זה מילה נרדפת לקבינט, אנחנו רואים מחלק מהדלפות שיוצאות שם את רמת הדיון ורמת השיח שהיא משתווה לפעמים לערוצי התקשורת היותר נמוכים. אתה אומר, אוקיי, אולי עדיף שזה בכל זאת יקרה בין שר ביטחון, ראש ממשלה ומערכת הביטחון, לפחות השיח שם ענייני, זאת אומרת, הפער בין האידיאל למציאות. אני יושב בקבינטים מהאלף הקודם, מ-99, התמניתי למזכיר צבאי לראש ממשלה ושר ביטחון, הייתי חבר פורום מטכ"ל, ומן הסתם ישבתי בכל הקבינטים. יש איזשהו שינוי של השנים האחרונות, שראיתי אותו רק כשהגעתי, והוא נובע גם מכיף ותרבות השיח. בדרך כלל קבינטים הם מצומצמים, הם 18 אנשים ועוד 3-4 עוזרים, זה מה שיש. בקבינט של נתניהו יש לדעתי בין 40 ל-70 אנשים, זה ערב רב, יש מלא שרים, משקיפים, מגיעים, מתנדבים. אפשר לעשות דיון רציני. על הדרך, וכל אחד מגיע עם 3 עוזרים. אנשי צבא, יש 15-18 אנשי צבא לבושים על מדים באירוע כזה. אני כרמטכ"ל הגעתי מקסימום עם 2-3 אנשים. יש איזשהו שינוי שלא הבנתי אותו. הדבר הבא הוא העניין התרבותי. יש שמועה במדינת ישראל שיש לנו מטה לביטחון לאומי. אני לא ראיתי את ההשפעה בכלום. זאת אומרת, זה גוף
שעבד עד לפני כמה שנים, ראיתי ראשי מל"ל וראיתי מל"ל שמציג מטרות, מציג חלופות, מציג אלטרנטיבה. בשנה שאני ישבתי שם ראיתי שלט ראש מל"ל, אבל ויושבים אנשי מל"ל, אבל לא היה שום עבודת מטה, שום... אתה צריך לשים את האצבע שם, זה אמור להסדיר את העבודה. אין מטה לביטחון לאומי ליד ראש הממשלה, וראש ממשלה נשען היסטורית, צריך להגיד, על העבודת מטה שיש בצה"ל, בשב"כ ובמוסד, ואחרי הפוסט-טראומה של ה7 באוקטובר, אני חושב שזה גם נסדק והביא את המציאות למה שהיא. היו כמה דיונים מצומצמים, רק של שרי הקבינט יחד עם ראשי הארגונים, היו 3 או 4 כאלה, זה היו הדיונים הטובים ביותר. כל הדיונים האחרים היו דיונים לתקשורת, יש פערי ידע אדירים, זה שרים שלא הקדישו זמן ללמוד את המקצוע שלהם, ולכן יש מקום לדאגה רבה היום. אז יש בעיה בפורום הרחב, כמו שהצגת אותה. מצד שני, כשמגיעים לפורום המצומצם, שזה ראש ממשלה, שר ביטחון, שמנחים את מערכת הביטחון, אז אתה במכתב ההתפטרות שלך מהממשלה, אמרת, אני מצטט, ההחלטות המתקבלות על ידי הממשלה וראש הממשלה, אינן מונעות בהכרח מהשיקול הלאומי וטובת המדינה, שיקולים זרים ופוליטיים חדרו לחדרי הדיונים. זאת אומרת, גם כשמצמצמים, אז הסכנה בצד השני, אם יש שיקולים פוליטיים, איך אתה... יש דרך מבנית, או שזה רק דרך פוליטית להתמודד עם סיכון מהסוג הזה לשיטתך? זה שילוב של חוק, מסד תיאורטי, תרבות ובחירת אנשים. בחודשיים הראשונים אני ראיתי שיתוף פעולה וקולגיאליות והבנה שישראל בשעה קשה, אחרי שהעסק התייצב, הבנו שיש קלקול עמוק. עכשיו, מאחר והפוסט-טראומה של ה7 באוקטובר הוא כל כך גדול, הכל נורמל. זאת אומרת, גם המציאות שאנחנו כבר אחרי 13 או 14 חודשים נלחמים מול שני ארגונים, היא נראית נורמלית. מה גם שההישגים המצטברים בסופו של יום, הם הישגים ראויים לציון. אבל צריך רגע לזכור למה צה"ל הענק נבנה. מה שקרה, תוכנית המלחמה השתבשה בצורה משמעותית מאוד. זאת אומרת, כל תוכנית המלחמה שהוצגה בהתחלה של חודש הפעלת אש, 3 חודשים המהלך בעזה, העצים, שאחריו עוברים לדפוס אחר, מפנים את הכוחות צפונה, לא קרה. והוא לא קרה בגלל שיקולים פוליטיים, שהיה ברור לגמרי שיושבים בחדר אנשים שלא רוצים לראות את המערכה בעזה מסתיימת, הם רוצים לראות אותה מסתיימת בממשל צבאי ובהשבת ההתיישבות. ולכן שיקולים כאלה נכנסים. הסיפור של הוויכוח על החטופים. יש ויכוח על החטופים, רוצים, לא רוצים. בואו נצא מתוך נקודת הנחה שסינואר הוא פסיכופת, אכזר, נאצי, כל הכותרות, הכל עליו, אבל בסופו של דבר, אזרחי ישראל בחרו את נתניהו, והוא עומד אתמול בדיון בכנסת, ואומר, אני לא רוצה, אני רוצה, אפילו האמריקאים אומרים שזה סינואר. השאלה איך רוצים להחזיר את החטופים, האם רוצים להחזיר אותם על התפיסות העכשוויות של נתניהו, או רוצים להחזיר אותם על בסיס מתווה נתניהו, שהוצג בקבינט, הייתה עליו הצבעה, שהוא אמר 5 דברים ברורים, 1, החלפת החטופים, החיים והמתים בתמורה לאסירים, 2, השגת שקט בר קיימא והפסקת אש קבועה, 3, נסיגה מתוך רצועת עזה, 4, שיקום, 5, פתיחת מעברים. יום או יומיים אחרי זה הוא מופיע בתוכנית בערוץ 14, ואומר, אני לא יחתום על שום הסכם, שלא יאפשר לי לחזור אחרי שלב א' למלחמה. ומכאן יש השעיה. עכשיו, על מה פועל ראש המוסד, שהוא ראש הצוות? על סמך מה שהקבינט הציג, או על סמך מה שנתניהו אומר פומבית ואומר לו בארבע עיניים. אני לא יודע מה אומר לו בארבע עיניים. שורה תחתונה, מטרת מלחמה של השבת חטופים לא קורית, זה כישלון חרוץ, שעל הראש של כל מי שישב בקבינט, ואני לוקח את זה עליי בתקופה שישבתי שם, ועל בנימין נתניהו, שלא עושה מספיק כדי להחזיר את החטופים האלה. ההצעה שהייתה על הפרק, לפחות בשלב הראשון, הפער לא היה כזה גדול, בעיקר אולי פילדלפי, רק על השלב הראשון, כי בשלב השני כבר, שהוא, אני חושב שהוא יותר משמעותי מבחינת להגיע, להחזיר את כולם, כבר הייתה המחלוקת הגדולה, כן או לא סיום מלחמה בעצם. אז כשאתה אומר זה בדיוק העניין, סיום מלחמה זה מושג, טרמינולוגיה שלא הייתה אף פעם, עושים בה רק שימוש בתקשורת, כדי להגיד, הם רוצים לעצור את המלחמה. מה שהם עשו, הם אישרו פשוט את מה שנתניהו רצה, הפסקת אש קבועה, וכל מי שחתם על זה באותו לילה, הבין שזה 4 חודשים, זה 42 יום כפול 3,
אבל כבר יום אחרי שמעבירים את זה למתווכות ולחמאס, כבר יש הצהרות שיוצאות נגד העניין הזה, ולכן אתה לא יודע, זה יד ימין ויד שמאל, אתה על הקווי או על האלחוטי, אתה מתקשה מאוד להבין, ומה גם שקם השר, הבן הבכיר, השר הבכיר, ואומר, תקשיבו טוב, אתם יכולים לדבר פה כמה שאתם רוצים, בסוף אנחנו מקבלים את ההחלטה 3 אנשים, כמו שהיה בהסכמי אברהם, כמו ביציאה מהסכם הגרעין, וזה דבר שצריך להטריד כל אזרח ישראלי. 3 אנשים? זה היה כבר מהמפורסמות, שרון דרמר קם באחד הקבינטים ואמר לאחד הדוברים, תשמעו, אנחנו מבלבלים את המוח כבר הרבה מאוד שעות, בסוף הרי אנחנו מקבלים את ההחלטה 3 אנשים. אז אמרנו לו, אז מה אנחנו עושים פה? הוא אומר, ככה היה בהסכמי אברהם, וככה אני אומר, שהיה ביציאה מהסכם הגרעין ב-18, שזו הייתה טעות חמורה, הסכמי אברהם הביא ברכה למדינת ישראל, ופה אירוע כזה לא יכולים לנהל 3 אנשים. אם לחזור לשאלות גם המבניות שאנחנו דנים פה, איך זה, מה הקשר בין מטרות המלחמה והמכניזמים עצמם, ההחלטות האופרטיביות והקונקרטיות? זאת אומרת, אפשר לקבל החלטת, המטרה היא להחזיר את החטופים או למוטט חמאס, זאת אומרת, בין האמירות הכלליות האלה לבין... כמו שאמר... יש לזה משמעות בכלל? בעיניי יש לזה משמעות, זה אמור להיות המצפן שמכוון את כל האסטרטגיה הלאומית ואת ראשי המערכות. בפועל, יש אנשים שמתייחסים לזה בזלזול, עוד פעם אסטרטגיה. זה בסוף המצפן. בקומה הזאת של אסטרטגיה רבתי עוסק רק הפורום הזה. ומה שקרה בפועל, הממשלה התכנסה תחת הטראומה של אותו יום והיא קיבלה החלטה. היא קיבלה 4 מטרות מלחמה, אף אחת מהן לא הייתה השבת חטופים. רק כשהצטרפנו, דרשנו, ואז היא התווספה כמטרה 5th, 6th, התווספו עוד 2 מטרות. ופה היה חוסר רצון, למרות שוועדת וינוגרד חזרה על זה פעם אחרי פעם, להציג את כל המבנה, האסטרטגיה השלם, עד מנגנוני סיום ומצב עתידי. ככה בונים אסטרטגיה בכל מדינה. בהקשר של הדרום, מנגנון סיום אחד זה כמובן הסכם חטופים. דבר השני, זה בעצם מה משאירים שם, וזה נשאר עמום. זאת אומרת, זה או צה"ל, או נשאר מין חמאס מפורק סומליה, או משהו אחר. אז יש 2 מסמכים, אני בסוף דיבורים ותדרוכים והדלפות. יש מסמך אחד שנתניהו הביא ב-27/5 והונח, שהוא מתווה לא רק להשבת חטופים, הוא מתווה כולל, שמדבר על הנסיגה, מדבר על שיקום של 3 עד 5 שנים, ההבנה שזה פירוז תמורת שיקום, ההבנה המוחלטת שאין שלטון חמאס ביום... מי שולט בהפעלת... ביום שאחרי. ויש גם נייר שהופץ, הונח בקבינט, ושעה אחרי זה הגעתי הביתה, ראיתי אותו בוויינט, שראש הממשלה הניח מכתב, ודיבר על האחריות הצבאית והאחריות האזרחית. כתוב שם שהאחריות הצבאית, ואני חשבתי שזו אמירה נכונה, היא תהיה ב-overriding security של צה"ל, אחריות ביטחונית גוברת לשנים, והאחריות האזרחית תהיה של הקהילה הבינלאומית, מדינות ערב באיזושהי דומיננטיות מצרית, ובפועל מובילים לזה שחלוקת הסיוע תהיה על צה"ל, שיוקם ממשל צבאי, ממשל צבאי זה עניין של עשרות מיליארדי שקלים בשנה, אבל יותר מזה, זה אחריות מוחלטת על מדינת ישראל, ואתה רואה את התשובה המבולבלת גם לבג"ץ, המדינה לא יודעת איזה תשובה להחזיר לבג"ץ, האחריות על פי החוק הבינלאומי, האחריות מוחלטת, 100% ישראלית, מהרגע שישראל שולטת על הקונטור, ויש פה מומחה גדול מאוד, שיכול להעיד על זה, ובכל זאת מתקשים לתת אפילו תשובה לבית המשפט, ועסוקים כל הזמן במעקפים ובסיפורים. ואני חושב שזה ליקוי כבד מאוד, הליקוי האסטרטגי, הליקוי המבני, שמצטרף לקבוצה שבעיניי היא לא מספיק מקצועית, לא מספיק אחראית, שיודעת לקחת החלטות, ופה אני אומר לזכותו של ראש הממשלה, יש לו ידע עמוק, הוא מנוסה יותר מכולם, אבל הוא מוקף באנשים שיש להם פערים אדירים בהבנת אתגרי הביטחון של מדינת ישראל. מוקף, הוא הקיף את עצמו. מעבר לחוסר, פה סקופון, למרות שהוא כבר נאמר באיזה מקום או 2, באחת הישיבות קבינט הבאתי את 13 אינטרסים הלאומיים של ישראל. אז אף שר לא הכיר את זה. אז מאחר וידעתי שהם לא מכירים, הבאתי איתי איזה 5-6 העתקים וחילקתי לחלקם.
אז אני אומר, תראו, אנחנו פועלים בניגוד לאינטרס לאומי מספר 10, אינטרס לאומי מספר 10 של נתניהו, שהוא אישר אותו בכניסה שלו לתפקיד, זה שימור הרשות הפלסטינית והאחריות שלה ביהודה ושומרון. ובפועל, שרים אחרים עושים הכל כדי למוטט אותה. אז תחליט מה אתה רוצה למוטט אותה? תגיד שאתה רוצה למוטט אותה. בפועל אתה רואה שבשבת ולא מצפן, שיודע לקחת את המערכת בצורה ממוקדת, זה מקשה מאוד על המערכות הביטחוניות, שיש להם את התושייה להגיע להישגים ולסיכולים, אבל הבעיה בעיניי כרגע היא בתמונה הכוללת, ואיך את המחיר הכבד מאוד ששילמנו ב7 באוקטובר, את הפגיעה האנושה בהרתעה הבסיסית, באנשים ששילמו מחיר, בזה שנכבש חבל ארץ לשעות, אפילו לימים ספורים, לראות איך את זה הופכים את הקערה ויוצרים מציאות טובה יותר לעתיד, וזו בעיה שאני רואה גם היום אחרי שנה וחודשיים. גדי איזנקוט, הרמטכ"לות שלך התאפיינה בין השאר גם בהתמודדות עם שאלות של טוהר הנשק, ניטרול של מחבל שכבר לא נשקפה ממנו סכנה, ואתה השתמשת בקרדיט המנהיגותי שלך כדי להעביר מסר חינוכי בנושא הזה. לקראת הסקר הזה הפצנו סקר דעת קהל, אמון הציבור בצה"ל מאוד גבוה, ואני חושב שזה משמח. אבל יש עלייה מאוד מאוד גדולה בציבור שעונים על השאלה, האם צריך להוציא להורג או לנטרל מחבל שכבר לא נשקפת ממנו סכנה, סדרי גודל של 2/3 מהציבור היהודי. אנחנו רואים שיש לזה הדהוד גם בתוך צה"ל, סרטונים שמפיצים חיילים בסדיר ובמילואים. איך אתה מתייחס לתופעה הזאת? איך היית מצפה מהמנהיגות להתמודד איתה? תראו, מדינת ישראל מפעילה כוח רב, וגם אני כרמטכ"ל הפעלתי כוח רב, שנהרגו בהם הרבה מאוד אויבים, הושמדו מטרות ועשרות אלפי פצועים ברצועה ומאות הרוגים, כשידעתי שרוצים לחדור ליישובים ורוצים לחטוף חיילים. אני לא רואה בזה בעיה, ההפך. הצבא, אני גם לא רואה בעיה עם המושג באופן בסיסי, הקם להורגך, השכם להורגו. חיילים צריכים לקבל פקודה, משימה, צריכים לקבל הוראות פתיחה באש, כי אחרת כל אחד עושה מה שהוא מבין. מה שקרה בפרשה של אלאור עזריה, למעשה זה התנהגות לא ראויה, מקצועית, מוסרית וגם חוקית. ולכן העניין עלה מלמטה, מסדרת הפיקוד, המ"פ, המג"ד, המח"ט, הציפו את זה. וזה טופל, וטופל כמו שצריך. לא זו הנורמה המצופה מחייל בצה"ל. להגיע 11 דקות אחרי אירוע, לראות מישהו שהוא פצוע אנוש, להכניס לו כדור בראש. וזה היה ברור וחד בתוך הצבא, ואני חושב שזה יתקבל. הבעיה שאני זיהיתי, היא בריחת המנהיגות, וראש ממשלה שהיה ראשון המגנים, למחרת רוצה לדבר עם האבא, ומנסה להפעיל שרים שיוצאים ומדברים. זו הבעיה. ההשפעה של הרשתות החברתיות, בחוסר העמוד שדרה, והיכולת להגיד את הדבר הנכון, ואני אומר את זה גם מניסיוני כמפקד פלוגה ב-82, במלחמת לבנון הראשונה, שהיה אי הסכמה לאומית רחבה. הדרך לשמור על צה"ל, זה גם ברוח לחימה נכונה וחתירה לניצחון, ואיתנות ונחישות, וגם סט של כללים שאנחנו לא רוצים לראות כמו האויבים שלנו, זה חלק מהעוצמה של צה"ל, ולכן אני מקווה שסדרת הפיקוד יודעת, לא מתבלבלת ממה שנאמר בתקשורת, ממה שאומרים שרים בלא מעט מקרים, ומכתיבים את הנורמות של הצבא, שבניגוד לקשקושים שאני שומע, כולל שר שעומד לפני שבוע, שר למורשת, ואומר, מחקו את ערך הניצחון מצה"ל, זה נמחק, אין כבר מקום לאמת. אז שאלתי, כתבתי לו, האם פעם ראית את מסמכי היסוד של צה"ל? אז הוא אמר לי, לא, אמרו, איזה פרופסור איקס אמר אמרתי לו, הוא קרא את המסמכי היסוד של צה"ל, המושג ניצחון הוא מושג שנמצא בכל מסמך של הצבא, וחוזרים עליו, ומלמדים כל חייל מהשעה הראשונה שלו, שקודם אתה חותר לביצוע המשימה, אחרי זה אתה מטפל בנפגעים, ולכן
הבעיה שאני מזהה זה הניסיון של גורמים פוליטיים לשמוט את הקרקע מתחת לרגלי המפקדים בצבא, ולהכתיב נורמות אחרות מתוך תפיסת עולם, ופה אני מקווה מאוד שהמפקדים יעמדו איתנים, ואם יש לי ציפייה מישראל כץ, שידע להכתיב את הנורמה, לתת את הכיוון הנכון, לא להתרגש מאמירות פוליטיות כאלה ואחרות, שרוצות לשנות את פני הצבא, וכל האמירות, פרוגרס, שמוגרס, זה אמירות של אנשים, שמה שמאפיין אותם בדרך כלל, זה כאלה שאו לא שירתו בצבא, או ששירתו באיזו תקופה חלקית מאוד, הם המיליטנטים ביותר מההתנסויות שיש לי בכנסת. לסיום, בקצרה, הסדרה בלבנון, עכשיו נדונה, אתה היית אלוף פיקוד צפון בזמן מלחמת לבנון השנייה, אם אני לא טועה, כי אני ביקרתי אצלך שם במסגרת ועדת חוץ ביטחון בסיור, ועכשיו נדונה בעצם מדברים על כל מיני מודלים שהם וריאציות על 1701, איך אתה חושב אפשר להביא לסגירה של החזית הזאת, תוך זה שנחזיר את התושבים בביטחון? איך אתה רואה את זה מתכנס, ובקצרה ברשותך? צריך לומר ביושר, הבעיה המרכזית ב-1701, הייתה חוסר המימוש והאכיפה שלנו, ולאורך זמן והנכונות להתעמת בלבנון, בסוריה דרך אגב התעמתנו, אני יכול להעיד על 4 שנים שלי כרמטכ"ל, צה"ל תקף מדי שבוע כמה פעמים בסוריה, ולא אפשרנו לא למפעלי התחמושת, לבניות תשתיות, להעברת אמל"ח, כל מה שהיה תקפנו בלבנון, נוצרה הרתעה הדדית, למרות שעשינו את מבצע מגן צפוני לסיכול המנהרות, וצריך ללמוד לפעם הבאה שהדבר החשוב ביותר הוא המימוש, ועליו צריך להתעקש. יחד עם זה צריך להבין שיש פה מגבלות. יש למלחמה הזאת תיאור ציבורי הרבה יותר טוב, ובצדק, אבל צריך לזכור, במלחמת לבנון השנייה, צה"ל נכנס בעומק פי 2, הוא נכנס לבין 8 ל-14 קילומטר, פה יש לדעתי 3-4 קילומטר, צה"ל פגע בלי יחסי ציבור, במערכים האסטרטגיים שמנעו את הירי על תל אביב, לא הייתה כתבה אחת לדעתי, תקפנו את הבינוניים שלהם בלילה אחד, מה שנקרא משקל סגולי, תקפנו שבוע או שבועיים אחרי את כל היכולת הארוכה שלהם במכה אחת, והיא נעלמה ולא ירתה למרכז הארץ, אבל בסופו של יום יצאנו עם תחושה של חמיצות. חלק מזה זה השוק של אוקיי, עכשיו אנחנו אחרי, וירו 3,000 רקטות, 120 ביום, פה ירו לדעתי פי 6. צריך לראות איך מתעקשים על מנגנון האכיפה, גם במרחב שמיליטני דרומה, גם בקונטור שסביב לבנון להברחת אמל"ח, ובעיקר בהרכב הכוחות שיאכפו את זה, במנדט שיינתן להם את זה, יינתן להם, ובחופש פעולה שהיא לא עניין של סעיף בהסכם, אלא החלטה ישראלית, שאנחנו לא נאפשר בנייה מחדש. ברצועת ביטחון? אני בוגר תפיסת הביטחון, נכנסתי לאזור הביטחון כרב"ט או טוראי, ויצאתי כתת אלוף מזכיר צבאי של ראש הממשלה במאי 2000. אני לא חושב שצריכה להיות רצועה בתוך לבנון, כי מיד זה יביא למלחמת גרילה, ואנחנו יודעים איך זה מתחיל, הדור שלי חווה את זה, אבל אפשר להגדיר אזורי הפרדה בדפוס דווקא של רמת הגולן, שיש מרחבי הפרדה שאף אחד לא נכנס, מי שנכנס חוטף, וזה מחזיק מעמד מעל 50 שנים. רב אלוף במילואים, חבר הכנסת גדי איזנקוט, תודה רבה לך.